שהארוחה שלנו תהיה גם מאוזנת וגם מגוונת. דיברנו בעצם על שילוב של שלושת קבוצות המזון, על פחמימות, חלבונים ושומנים, ושילוב של כל חמשת הצבעים, שזה בעצם אדום, ירוק, סגול, כתום ולבן. היום בסרטון נראה איך להכין שקשוקה. למה שקשוקה? כי שקשוקה זה בעצם מאכל שכולם אוהבים אותו, וזה קל להכנה, ואפשר לשלב גם את כל שלושת הקבוצות מזון וגם את כל חמשת הצבעים במחבת אחד. אז מה שיש לנו פה, בעצם לפני הכל, יש לנו את התפוח אדמה. תפוח אדמה שהוא כבר מבושל. זה בעצם הפחמימה שלנו. ומה שאמרנו על פחמימה זה שהיא נותנת לנו אנרגיה וכוח לזוז ולפעול כמו דלק. אז המקור שלנו עכשיו לפחמימה זה תפוח אדמה. המקור לחלבון שלנו בשקשוקה זה הביצים. והמקור לשומן זה כמובן שמן, ואנחנו תמיד נעדיף להשתמש בשמן זית, שהוא שמן שהוא יותר בריא. הצבעים שיש לנו פה זה אדום, שמגיע מעגבניות וגמבה. ירוקים, מעלים ירוקים, יש פה גם עלי זעתר וגם עלים של כוסברה. הצבע הלבן מגיע מתפוח אדמה ומשום. הצבע הסגול מגיע מבצל. והצהוב כתום מגיע מגזר, אפשר גם להשתמש בפלפל צהוב. אנחנו נתחיל. אז כמו שאתם יודעים, מתחילים עם שמן שמוסיפים לתבנית חמה. השמן כבר התחמם, התבנית הייתה ממש ממש חמה, כבר אפשר להתחיל להוסיף את הבצל. נערבב את הבצל עם השמן. אחרי שהבצל מתכווץ קצת, יהיה אפשר להוסיף את השום. ניתן לו כמה שניות בשמן. מה שנוסיף זה בעצם שום שטוש. ניתן להם גם של כמה שניות להתערבב ביחד, ועוד נוסיף את שאר המרכיבים. אפשר להתחיל מהדברים שהם קצת יותר קשים לדברים הרכים, אז נתחיל עם הגזר שהוא בעצם הקשה יותר כאן. ניתן לו קצת להתבשל ולהתרכש. במקום גזר אפשר להשתמש בפלפל צהוב או בבטטה קצומה. אמרנו שהתפוח אדמה הוא זה שמספק לנו את האנרגיה שלנו, מכיל פחמימה, מכיל סוכר.
שנוסיף זה גם בה שהיא קצת יותר קשה מהעגבניות, ניתן לה להתרכז העגבניות שהן הרכות יותר. פריקה אדומה פלפל שחור וגם כמון שכל התערובת התרתחה אפשר כבר להוסיף את הביצים, לפני כן נוסיף את העשרי טיבול הירוקים שלנו.
פה בזום שכבר פתחנו אותה מראש. אפשר להוסיף עוד ביצים לשקשוקה. וגם זה הקהל שפתחנו פה מהגינה של הכפר השבילי. אחרי שכל התערובת רותחת, אפשר להנמיך את האש ולכסות את המחבת של השקשוקה, לתת את זה להתיישב קצת. בשלב הזה אפשר גם לכסות את הסיר ולתת לשקשוקה להתבשל קצת. עד שהביצים עם עשויות, כל אחד לפי הטעם שלו. נכון שהסיר מכוסה, השקשוקה כבר מתחילה להיראות די מוכנה. אפשר לתת את זה עוד חצי דקה על האש ולגשת לאכול אותה. שימו לב שבשקשוקה הזאת יש לנו תפוח אדמה, לא חייבים לאכול את זה עם לחם, אפשר לאכול את זה כארוחה בפני עצמה. שיהיה לנו בתיאבון.